אם אתה סובל מפטרת בציפורניים, ברגליים או בידיים, מתבייש מהמראה הלא נעים, סובל מכאבים ומרגיש חוסר אונים שאין מה לעשות, ונראה לך כבר עשית הכל, ניסית וגם הוצאת כספים ואנרגיות, אך הפטרת לא עברה ואולי אף החמירה. אז הסרטון הזה הוא בשבילך. כן, כן, הוא בשבילך. אני רוצה לספר לך, ככל שעובר הזמן, המצב של הפטרת מחמיר. עוד האצבעות נדבקות, וגם אם לא ניתן לראות, היא עלולה לחלחל פנימה יותר ויותר. להשפיע על מחזור הדם של מערכות נוספות בגוף. שמי אורה אושיה, קוסמטיקאית פארה-רפואית, המתמחה בטיפול בפטרת הציפורניים, וגם ניסיון של מעל 30 שנה, ומאוד לקוחות מרוצים ממני. אני מזמינה אותך להכיר את הטיפול המהפכני שלי. אני עובדת בשיטה ייחודית, בה אני משלמת רפואה הוליסטית וקונבקציונלית, שהביאה להצלחות אדירות אצל מאוד מטופלים שלי. אז בוא, יירשם עכשיו, תעשה את הצעד הראשון לרגליים בריאות ויפות. שיהיה בהצלחה.